ושיר מספר 1, גלית בל, שלום עולם. שירת גלית בל. סגן, נכון? היא עולה בדרגה. עם 70 נקודות. דובר צה"ל אישר לה להשתתף. 70 נקודות. מזל טוב גלית. בוא נראה את הטבלה פעם אחת. גלית בל שלום, שלום בל גלית, המכונה שלום עולם, שלום שלום. מה נאחל לך ליום הולדתך 36? יש לך הכל תכלס. יש לך בעל, שותף, משקיע, אוהב. יש לך 2 ילדים, כל אחד יותר מוצלח מהשני. בית פרטי בחשמונה עם מלא כסף, כל דבר שאת רוצה את משיגה. מה עוד אפשר לאחל לך? אז אני אגיד לך מה אפשר לאחל לך. אפשר לאחל לך שתשמרי את הכל. זה הכל. תשמרי את כל מה שיש לך, זה מה שאני מאחל לך. שכל מה שיש לך שישמר, שכל מי שאת אוהבת שיהיה בריא, שיזכה לחיים ארוכים, שיצליח, ויותר מזה לא צריך להוסיף. אני שמח על החברות שלנו, מודה על היום שהכרתי אותך, חסכת לי מלא כסף, חייב להודות. וזהו נראה לי, נסיים את הברכה בזכייה באירוויזיון. באתי לספר לכם על גלית. יש אנשים יוצא דופן, ויש את גלית. יפה, אלגנטית, חכמה, עם סטייל שאין לאף אחד אחר. אבל מה שהכי מיוחד בה זה הלב, וכל האזור של הלב, תבינו. גלית היא שמש אמיתית. כשהיא נכנסת לחדר, הכל קל יותר, הכל שמח יותר, הכל חי יותר. וגם אם היא קוראת לי קממבר, אני יודעת שזה באהבה. אני רוצה לאחל לך 1,000,000 שנים של בריאות, אושר, אהבה, חוויות, בדיוק כמו שמגיע לך. אל תשני שום דבר. תישארי בדיוק כמו שאת, את מושלמת. אני אוהבת אותך 1,000,000, ואל תשכחי, בחיים הכל פרופורציונלי. היי גלית, אני גרועה בלברך וגרועה בלהצטלם, אז אני אקריא לך שיר קטן. שיהיה לך תמיד צדח בכיסים וחול בנעליים, שיהיה לך מרוח שוקולד על הפנים ועוד באצבעות של הידיים, שיהיה לך תמיד חרב ומגן למקרה שתפגשי אויב אכזר, שתישארי בלילה ערה ולא תוכלי להירדם כי תחכי כל כך לבוקר של מחר, שיחוו לך שרירים מרוב קפיצות וגלגולים, שבשיער שלך תמיד יהיה קצת דשא עם בוצר לבגדים, שתחכי גם שיורד עלייך גשם, שתשמיעי המון כן וכמעט אף פעם לא, ושברדיו יתנגן השיר שלך, שתמצאי פתאום קצת גלידה בתחתית של הטילון וסיפור חדש מתחת לשמיכה, שתבטיחי שנשאר לך עוד דבר אחד קטן אך תישארי עוד 2 לשחק, שיאהב אותך מישהו יותר מהעולם, שתוכלי לשמוע לב אחר דופק, שיחוו לך שרירים מרוב קפיצות וגלגולים, שבשיער שלך תמיד יהיה קצת דשא, שתחזרי הביתה מאוחר עם בוצר לבגדים, שתחכי גם כשיורד עליך גשם. המון מזל טוב יקרה. גלית הוא שאהובה שלי, חצי שלי, my sister from another mother. המון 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 מזל טוב ליום ההולדת שלך, שתזכי לאושר, שמחה, בריאות, אהבה, נחת מהילדים המושלמים שלך, המשך זוגיות מדהימה עם יובי, שתמשיכי לטרוף את העולם, לטוס, לבלות, ליהנות, לצחוק, ואני מאוד מקווה שהרוב יהיה איתי, שתגשימי את כל המשאלות שלך, שתמשיכי להיות מוקפת תמיד בחברים טובים, אוהבים, מפרגנים, ושכל שתבקשי לו יהי. אני אוהבת אותך מלא. זכיתי שיש לי חברה כמוך שהיא מזמן כבר כמו אחות. אני מאחלת לנו שנמשיך להיות ככה, שקה ותקה, גלית וילנית, ושנמשיך תמיד להיות אחת בשביל השנייה. תודה לך, תודה עלייך, איזה כיף שיש אותך, שרופה עלייך, ותמיד תמיד כאן בשבילך, ומחכה לחגוג לך, ויאללה בואי נסגור איזה חול. אוהבת מלא, love you, love you. מזל טוב. מזל טוב, אהבה שלי. אחד המשפטים שהכי חזקים אצלי בלב שנים זה שאנשים רבים נכנסים ויוצאים מחייך, אבל מעטים מאוד משאירים את חותמם, ויש לך קעקוע אצלי בלב. את מותג, את לב, את אור, את אש,
את הכל בהכל, את יופי אדיר מבחוץ ופי 1000 מבפנים, זכיתי שאת בחיי, ואני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, את האושר, את השמחה, את הצחוק המתגלגל שלך, שתמיד תמיד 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 יישאר ויהיה ויגדל. ובימים שקצת קשה אני רוצה שתזכרי תמיד שיסמין לא מתה. I love you. יש הרבה חדשות אני רואה. גלית, מהממת שלי, אני רוצה לאחל לך מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, נחת, שתמיד תמיד תבוא השכינה עלייך ויהיה לך חיים מאושרים וטובים ותחווי הרבה חוויות עם חברים טובים ויקרים. אוהבת אותך מאוד. גליתוש, אהובה שלי, המון המון מזל טוב. אני מאחלת לך קודם כל בריאות לגוף ולנפש, שתמיד תהיי שמחה, מאושרת, שבבית שלך תמיד יהיה רק אור, שמחה ואהבה, שילדים שלך ישמחו אותך רק בבשורות טובות, המשפחה והילדים כמובן. שתמשיכי להגשים את עצמך בכל מה שאת עושה, תמשיכי להיות אימא מושלמת ואישה נדירה. אני אוהבת אותך, המון מזל טוב. 10 נקודות, שיר מספר 1. 10 נקודות. אימוש, יא אחת ויחידה. אני רוצה לומר לך שאני אוהבת אותך הכי בעולם, ואני מאחלת לך המון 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 מזל טוב, שתמשיכי להיות הכי טובה והכי מצוינת והכי נדירה בכל מה שאת עושה, שתקיפי את עצמך באנשים שרק אוהבים אותך, שאכפת להם ממך, שדואגים לך, שרוצים בטוב שלך. אין כמוך ואין כמו העבודה שלך, ותהני מכל רגע, באמת, רק תהני, ותמשיכי להשיג כל מטרה שאת רק חולמת עליה. אוהבת אותך הכי בעולם. היי עולם. אמא, מזל טוב, אני רוצה להגיד לך תודה על הבן אדם שאת, אתה הבן אדם הכי מושלם בעולם, אתה אמא הכי טובה בעולם, אני באמת מעריץ שלך, על האופי שלך, על הכל, את באמת האמא הכי מושלמת שיש, ואני מאחל לך המון אושר, שתמיד תחייכי, שתמיד תהיי מאושרת, שתעשי מה שאת אוהבת, שנמשיך לחלוק רגעים מטורפים ויפים ביחד. אני אוהב אותך הכי בעולם, ואת האמא הכי טובה שיכולתי לבקש, ומזל טוב עד 120, אני אוהב אותך. גליתי, ככה, אני לא יודע איך מכניסים 25 שנה של ביחד, של זוגיות, לברכה, לתודה של דקה, כי זה פחות או יותר מה שהקציבו לי. אני אנסה, מבטיח לנסות, מקווה שיצא טוב. יפה שלי, אהובה שלי, היום הוא יום מיוחד, זה יום שבו נולדת. העולם ובעיקר אני רק אומר תודה. אז באמת, ממי, אני רוצה לאחל לך יום הולדת, שנה של בריאות, של שמחה ושל הגשמת חלומות. ממוש, תודה לך על האהבה, תודה לך על החברות, תודה לך על הסבלנות, החום שאת מעניקה לי, לילדים, למשפחה. את גיטוש, האישה שאני רוצה לצחוק איתה, לחוות איתה, הכל, גם את הדברים הטובים וגם את הדברים הפחות טובים. את הבת זוג שלי המושלמת לדברים האלה, ואני הכי אוהב אותך בעולם. ממי שלי, אני מאחל לך שנה מלאה ברגעים יפים, צחוק, חוויות טובות שנרגע ביחד, הרבה סבלנות כלפיי, ומי כמוני יודע שאני צריך סבלנות, וזו אחת המתנות הכי גדולות שאת נותנת לי כל יום. אז גליתי, יום שמח, באמת יום הולדת שמח, אהובה שלי, תמשיכי להיות בדיוק מי שאת, אל תשתני בכלום, ורק שיהיה לנו טוב. אני אוהב אותך מאוד מאוד, סביר להניח שמחר אני אוהב אותך יותר, ומחרתיים אני אוהב אותך יותר. אז גליתוש, יום הולדת שמח, מאמי. גלית בל היקרה והאהובה, שיר מספר, לא זוכרת, אבל אותך אני זוכרת, חיירת מהממת היית, ואני בטוחה שהיום את אישה מהממת, ואני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, לך ולכישרון האדיר שלך. אז יקירה, הרבה בריאות, אושר, נחת, הגשמה, שיהיה רק טוב, אמן. עוד מזל, במקום השלישי, סמיר שוקי בעיר נסה, תל אביב. תודה רבה, סער. תודה רבה לתל אביב, ורק על עוד דבר. תודה לך. תודה, סער. שמענו וראינו אותו והכל בסדר.